בוקר טוב. בסוף השבוע האחרון וגם הבוקר חלה התגברות של הטרור הפלסטיני כנגד אזרחים ישראלים. למרבה הצער, חרף השינוי במנהיגות הפלסטינית, אנחנו רואים כי העומדים בראשה אפילו לא התחילו בפעילות כלשהי להפסקת הטרור. המצב הזה לא יכול להימשך. צה"ל וכוחות הביטחון הונחו להגביר את הפעילות המבצעית המכוונת להפסקת הטרור, והם יוסיפו לעשות כן. ללא מגבלות, ואני מדגיש ללא מגבלות, כל עוד לא נוקפים הפלסטינים אצבע. הדרג המבצעי הונחה לעשות כל פעולה, כל פעולה נדרשת כדי לעצור את הטרור. באמת לא צריך את זה. ولا خزناتكم ولا كتبتكم